פעם שנקטע הסרטון, פשוט הייתה לי סוג של בעיה, אבל לא נורא, יכול להיות שזה יקרה שוב, אני מקווה מאוד שלא. בקיצור, הנה האוזניות, אוזניות מאוד איכותיות, הן עם פירמה. קניתי בהתחלה לא כל כך טובות, אז ישר רצתי להחליף, וסליחה אם יש רעש, בוא נראה מה כתוב פה. אקסטרה באס סטריאו אדונס, משהו כזה. אני לא כל כך קשה לי קצת לקרוא כי אני מסתכל במסך. הדפון. אוקיי, כאילו כתוב פה כל הדברים, מה אפשר לעשות איתם, מה כל אוזניות. אני לא מצטער על הקנייה של האוזניות. רגע, שנייה, אני עכשיו אדבר טיפה חזק כי יש לי קצת בעיה במיקרופון, אז סליחה. הנה, אוי, זה הפוך, רגע, זה הפוך. מה כתוב? USB 4, סליחה. לא, וואי, מה קורה לי היום? עזבו, לא משנה. בקיצור, זה עם החיבורים, מה שזה יכול. אחלה, אני אשתמש איתם למחשב או לאייפד. או אפילו לטלפון שלי. אז זהו חברים, מקווה מאוד שנהנתם. זה היה הסרטון. אני מקווה שאני מאוד לייק וסאב אני אשמח. ואם אהבתם, אז תכתבו בתגובות גם שאהבתם ועשיתם סאב. הסאבים שלכם ממש מאוד עוזרים לערוץ. אני מאוד מאוד אשמח אם תעשו סאבים. אז תודה חבר'ה ויאללה ביי.